שלום לכולם, זאת ההפגנה הכי שקטה שמדינת ישראל ראתה. אין לנו מילים אליכם, ערוץ 10. אין לנו מילים. מה שאתם רואים כאן זה קבוצת יוצרים שאין לה מילים. הפסיס! הפסיס! זה בסדר, עוד מעט תספרו אותך מה אתה רואה איתנו. אל תדאג, זה תכף מגיע גם אליך. זה לא אוויר שלכם, זה אוויר של האזרחים במדינת ישראל, ואתם מחויבים כלפי הציבור, וכלפי הציבור הזה, לתת לנו לעשות את מה שאנחנו יודעים לעשות, לספר את הסיפור הישראלי. אם השוק היה עובד כמו שנכון, בשנתיים האחרונות היה להם תקציב של 200 מיליון שקל לעבודה. ואתם יודעים כמה כסף מתוך ה-200 מיליון שקל הגיעו אליהם? לא 180, לא 160. גם לא